שלמה? לא, אני בדרך לחופשה עם האישה. כן, אני אדבר על זה מחר. קשר למשטרה, הם ידעו מה לעשות עם זה. הלו, אני פה נמצא עם אשתי, יש פה בחור, הוא שוכב על הרצפה. לא יודע אם מת. יפה שלי, בואי. אני חושב שלא מת, אני חושב חסר הכרה. כן, אני לא יודע פליט, לא פליט. שישארנו אותו שם לבד. נעמי! נעמי, תחזרי למטורפת! נעמי! נעמי!
Sit down. Now listen to me, boy. Listen to me. A car will come. Come. They pick you. Hey, you are in Israel. You are in good place. Everything is going to be okay. Sit down. The car will come. Shh. So.